אנחנו עצרנו אתמול בגמרא כאן בדף ע"ה עמוד ב'. אנחנו צריכים רק להשלים את ביאורה של המשנה שלנו שמדברת על תערובת בהמה בבהמה, ונשארו לנו עוד שתי דוגמאות אחרונות מדברי המשנה. דוגמה אחת היא נתערבו בבכור ובמעשר. כלומר, יש לי בהמה שהיא בכור, נתערבה, בכור זה, יש לי בהמה של בכור שנתערבה נניח בהרבה עולות שכולם זכרים, אני לא יודע לבודד איכה נמצא הבכור הזה, וממילא אני לא יודע מה לעשות עם ההקרבה. אמרה המשנה, יראו עד שיסתעבו, ואז מה עושים? מה אמרה המשנה? אני אקריא את זה בפנים. בדיוק, הם יאכלו אל הכהנים, אני רוצה רגע לקרוא את זה בלשון המשנה. נתערבו בבכור ומעשר, יראו עד שיסתעבו, ויאכלו כבכור וכמעשר. וכאן לכאורה יש משהו חסר. מה חסר? בדיוק. כלומר, מה שחסר כאן זה הימחרו. אני מבין שאתה כאילו חושש שכולם הם בכור ומעשר, ולכן אתה צריך לאכול את כולם כבכור ומעשר. רגע, אבל מה עם ההקדש? מה עם ההקדש? מה עם כל הבהמות? ברגע שנפל בהמו, מה צריך לעשות? למכור אותם, לפדות אותם, למכור אותם, ובכסף ללכת ולקנות בהמות חדשות, אבל את זה המשנה לא אומר. ועל הנקודה החסרה הזאת במשנה, הגמרא תשלים. עכשיו, לכאורה התשובה היא פשוטה. אי אפשר להתעלם מזה. כלומר, אתה לא יכול פשוט לאכול את כולם במומם וזהו. ברור שצריך לעשות איזשהו הליך של פדיון כדי להשיג כסף, כדי לממן רכישה של קורבנות חדשים. אבל אף על פי כן המשנה אינה אומרת את זה, וכאמור זאת הנקודה שנידונה בגמרא. אלא שכדי לדון בנושא הזה לגבי בכור ומעשר, מקדימה הגמרא עוד הלכה אחת שממש ממש ממש אינה קשורה לסוגייתנו ואינה קשורה לענייננו, אלא שיות ומי לדי בכורות עתה לידן, אז אנחנו משלימים קודם כל הלכה אחת מדיני בכורות, ואז נעבור לענייני. אמר רמי בר חמה, בכור לבית שמאי אין מאכילין לנידות. אני בדף העניין עמוד ב' בנקודותיים למעלה. אמר רמי בר חמה, בכור לבית שמאי אין מאכילין לנידות. בית שמאי סבורים שגם אחרי שנפל בו מום והוא נאכל, עדיין לא נאכל לנידות. כלומר, צריך לאכול אותו בטהרה והוא לא כבשר רגיל. שואל רמי בר חמה, תמורתו מהו? מה זה תמורה? יש לי בהמה של בכור, ולקחתי במאת חולין, ואמרתי, זה תמורת זה. מה קורה בדרך כלל כשאני אומר, זה תמורת זה? נתפס באותה קדושה. אז אם כן, האם הדינים שנוהגים, החומרות המיוחדות שנוהגות לפי בית שמאי בבכור רגיל, האם החומרות הללו מועתקות גם אל ה... גם לאותו, גם לאותה תמורה? יש כזה דבר תמורה של בכור בעלמום? מה? יש כזה דבר תמורה של בכור כן? בעלמום? כן, זה בדיוק הנקודה. כן. אז זה אם כן ספק ראשון. אם מאכילים אותו לנידות, תמורתו מהו? בכור אינו נפדה. אסור לפדות בכור. אלא אם הוא תמים, אז הכהן מקריב ואוכל את הבשר. אם נפל בו מום, אז הכהן אוכל אותו בלי להקריב אותו. בכור אינו נפדה. תמורתו מהו? בכור אינו נשקל בליטרה. לא, יאיר, אני חושב שהנקודה כאן היא, הוא היה קדוש. ואז המרתי בו. כלומר, יש לי בכור תמים, ואז אני אומר, זה תמורת זה. עכשיו, מה דין התמורה הזאת? ברור שלא לא יתפל חמור מן העיקר. כלומר, אם נפל במום, אז אפשר לאכול אותה במומה. שאלה האם גם אחרי שנפל במום, נוהגות בה חומרות שיש בבכור, שאינו נאכל לנידות, ושאינו נשקל בליטרה וכו'. אז אם כן, בכור אינו נשקל בליטרה, תמורתו מהו? אמר רבה, אם כן יש לנו שלושה ספקות שכולם בעצם אותו דבר. יש הלכות שמיוחדות לבכור, האם נוהגות גם בתמורת בכור. ובכן, מה הדין? אמר רבה, תניה, בכור הוא מעשר מי שהוא ממו, עושים תמורה, ותמורתן כיוצא בהן. כלומר, אתה, וזו בדיוק הנקודה, מה שדיברתי עם יאיר, אומר כנראה שמישהו ממו, אף מישהו ממו, כלומר גם בכור בעל מום שייכת בו תמורה, ודן לך שתמורתו כמו. כלומר, כל החומרות שקיימות בבכור בעל מום, נוהגות גם בתמורתו, ולכן אינו נשקל בליטרה, ואינו נאכל לנדות לבית שמי, ואין אפשרות לפדות. כאמור, כל זה הזכרנו רק במאמר המוסגר, עוד שאנחנו עוברים לדון עכשיו בשאלה אחרת בדיני בכורות. מה שמשמעותי לענייננו זאת ההלכה של בכור שאינו נפדה ואינו נמכר בליטרה, כלומר, אף על פי שבכור שנפל בו מום הוא בעצם בשר חולין, וכל אחד יכול לאכול אותו, כולל גם נידות, לא צריך לאכול אותו בטהרה, אף על פי כן לא נשקל בליטרה, כהן לא יכול לעשות בו מסע ומתן. הוא מותר באכילה לזרים, מותר לישראל גם לטמאים לאכול מן הבכור הזה שנפל בו מום, אבל לא עושים בו מסע ומתן, לא סוחרים בו. זה כבר מתחיל לקרב אותנו להשלמת החיסרון שיש במשנתנו, וזה
אז מה עושים עם כל הבהמות? אמרת שממתינים עד שיפול בהמום ויאכלו כבכור, אבל רגע, מנין אני אשיג את הכסף? ברור שמה שצריך לעשות זה למכור אותם. כן, אומרת הגמרא, ביי רמי בר חמה, התפיס בכור לבדק הבית, מהו שישקול בליטרה? כלומר, יש לי כבר בכור, זה לא משנה אם הוא תמים ואז נפל בו מום, או שהוא כבר מראש בעל מום, ואני מדפיס אותו לבדק הבית, אני כביכול מקדיש אותו לבדק הבית, לקדושת מקדש. מה עושים עם בהמה רגילה שמקדישים אותה לבדק הבית? מוכרים אותה, ומה עושים בכסף? נותנים לבית המקדש, נותנים לבדק הבית, זה לא קדושת מזבח, לא קדושת הגוף, אלא קדושת בדק הבית בלבד, והכסף הולך אל המזבח, ואנחנו יודעים מכמה וכמה סוגיות, שבדרך כלל בהקשרים כאלה מה אנחנו מנסים לעשות, אנחנו מנסים למקסם את הרווחים של ההקדש, היות שהמכירה הזאת היא מכירה לטובת ההקדש, אנחנו ננסה למקסם רווחים, אנחנו ננסה שההקדש ירוויח כמה שיותר. מה קורה כשמישהו מקדיש לבדק הבית בחור בעל מום? או כאמור, בחור תם שנפל בו מום לאחר מכן. מה הבעיה? מצד אחד אני רוצה למכור אותו כדי להרוויח מקסימום להקדש, אבל מצד שני, אמרת לפני רגע שבחור אינו נשקל בליטרה. מה זה אומר? שאי אפשר למכור אותו כמו בשר חולין רגיל, צריך לשמור על איזושהי קדושה, על איזשהו יחס מיוחד. ביי רמי בר חמה, התפיס בכור לבדק הבית, מהו שישקול בליטרה? האם רווחא דהקדש עדיף? העיקר למכור אותו במקסימום רווחים, או דילמה, זילותא דבכור עדיף, והרי לא מוכרים אותו, לא מוכרים אותו בליטרה ולא מוכרים אותו בשוק וכולי, והראשונים כאן דנים האם ההלכה הזאת שבכור אינו נשקל בליטרה זה דין דאורייתא או דין דרבנן, אבל ככה או ככה ברור ש אתה צריך גם לשמור על קדושתו של הבכור. אמר רבי יוסי בר זביד, אתה שמע ממשנתיים, נתערבו בבכור ומעשר, יראו עד שיסתעבו, ויאכלו כבכור ומעשר. ואנחנו אמרנו שיש פה משהו חסר, כי אתה לא אומר האם למכור אותם, כן למכור, לא למכור. לאו למימרא דאינו נשקל בליטרה? למה המשנה לא אמרה את זה? למה המשנה לא הזכירה את המשפט שהם צריכים להימחר ולהביא בכסף אחרים? כי כנראה שבכור שנפל בו מום אינו נשקל בליטרה. יפה, ומכאן הוא מוכיח את שאלתו, שגם מי שהקדיש לבכור לבדק הבית, אף על פי שיש לי עניין למכור את זה במקסימום רווח, כמו גם במקרה של משנתנו, שאתה רוצה למכור אותם במקסימום רווח כדי שתוכל לקנות קורבנות חדשים, אף על פי כן, בכור אינו נשקל בליטרה. רב הונא ורבי חזקי, התלמיד דרבי ירמיה אמרי, לא, אי אפשר להוכיח ממשנתנו על השאלה של בכור שהודפס לבדק הבית. מדוע? מידמי, הטעם שתי קדושות ושני גופין. הכה, שתי קדושות וגוף אחד. מה ההבדל? מה ההבדל? שתי קדושות ושני גופים. לא היה קורבנות למשך. מה? לא בכור משקודש משך הקורבנות. לא, לא שומע. הבכור והקורבנות הם לא יותר גוף. ולכן מה? לאן הולך הרווח, אם הוא הולך לגוף הבכור. בדיוק. כלומר, שתי קדושות ושני גופים, הכוונה, במקרה של המדפיס בכור לבדק הבית, יכול להיות ששווה לי לזלזל קצת בקדושת הבכור כדי למקסים רווחים על מה? על הבכור הזה גופו. הוא עצמו קדוש לבדק הבית. הוא עצמו מכיל הקדושה, ולכן יכול להיות שמותר לשקול אותו בליטרה. אבל במשנתנו, אם אני אמכור את כולם בליטרה, יצא שמה עשיתי? שפגעתי בקדושה של בכור כדי למקסים רווחים עבור בהמה אחרת. הרי יש לי כאן בכור שהתערב בעולות. נו, אז מה, כאילו, מה אכפת לבכור מהעולות האלה? אני צריך את העולות כדי לקנות עולות חדשות, אבל הבכור הוא עומד בפני עצמו, ולא בטוח שאפשר לזלזל בקדושתו של בכור רק כדי להפיק רווח עבור העולות. ולכן משנתנו זה פשיטה שלו, פשיטה שאי אפשר למכור בליטרה, אלא להתנהג בזה כאילו זה היה בכור ולמצוא מקורות מימון אחרים לכל העולות האלה שאני לא יכול להקריב אם אני לא אמכור אותם ברווח שרצית. מה גפלה רבי יוסי ברבין? מה? אילו אמר, הפדו לי בכור שהתפיסו לבדק הבית, כלום שומעים לו? כלומר, לא הבנתי מעיקר את השאלה. בן אדם הקדיש בכור לבדק הבית, ואז אומר, תפדו לי אותו. האם היינו שומעים לו? לא בטוח שהיינו שומעים לו, אומרת הגמרא, לא הבנתי. הפדו, רחמנא אמר, לא תפדה. לא הבנתי את השאלה, אי אפשר לפדות בכור, כל עוד לא נפל בו מום. אבל גם אחרי שנפל בו מום, אי אפשר לפדות אותו, אלא פשוט נאכל הכהנים, אז לא הבנתי מה אתה רוצה מהדין של הפדו לי בכור, אין דבר כזה לפדות בכור. אלא אמר רב עמי, מה התכוון? כלום מקנה זה, אלא מה שקנו לו. כלומר מראש, כאשר אתה מקדיש בכור לבדק הבית, בהגדרה זה כולל מה? זה כולל את האיסור למכור אותו בליטרה. זה כולל את האיסור למכור אותו בשוק, כי לא הקדיש זה, אלא מה שיקנו לו. מה יקנו לו? אם הוא טעם, אז יקנו לו להקריב אותו לקורבן, ואם הוא בעל מום, יקנו לו לאכול אותו.
אבל ככה או ככה לא הקנו לו לעשות בו שימוש. וברור שאתה לא יכול להקדיש לבדק הבית משהו שבכלל לא שייך לך. אתה אומר, רגע, בוא נמכור את הבכור בשוק, במחירה פומבית, ונמקסם רווחים ונעשה הרבה כסף. לא, אבל מראש לא הקנו לך את הדבר הזה. זה בלתי אפשרי, זה לא שלך. ולכן הדבר הזה ודאי שאיננו תופס. זהו, זו השלמה אחת של המשנה לגבי תערובת של בכור. והשלמה שנייה, אמרה המשנה בסופה, הכל יכולים להתערב חוץ מחטאת ואשם. נכון? זה מה שכתוב במשנה. לא מתבלן, נכון. חוץ מחטאת ואשם שלא יכולים להתערב. למה חטאת ואשם לא יכולים להתערבב? כי חטאת היא תמיד נקבה, ואשם הוא תמיד זכר. שואלת הגמרא את השאלה המתבקשת, מה ישנה חטאת ואשם? דהי זכר והי נקבה. חטאת ועולה נמי, הרי גם חטאת תמיד יהיה נקבה, ועולה תמיד יהיה זכר. אז כמו שחטאת לא יכולה להתערב עם אשם, ככה גם חטאת לא יכולה להתערב עם עולות. עונה הגמרא, איקה שעיר נשיא. כלומר, יש גם חטאת אחת שהיא זכר ולא נקבה, וזה שעיר נשיא, ולכן חטאת יכולה להתערב גם בקורבנות זכר. נו, אז אם חטאת יכולה להתערב בקורבנות זכר, אז אם היא יכולה להתערב גם באשם, מה התשובה? עונה הגמרא, היי שיער והי צמר. כלומר, בדיוק. אשם לא רק שהוא תמיד זכר, אלא שהוא תמיד לא, כלומר, הוא תמיד בא מן הכבשים ולא מן העיזים. שעיר נשיא הוא מן העיזים. אשם הוא מן הכבשים. עולה זה כבשים או עיזים? גם וגם, מפורש בתורה, ואם אין הצון קורבנו, יכול להביא או כבשים או עיזים. ולכן עולה היא גם וגם. וממילא שעיר עולה יכול להתערב בשעיר נשיא. אז יש אפשרות של תערובת חטאת ועולה שאני לא יודע להבחין. אבל חטאת ואשם לעולם לא יתערבבו אחד בשני, כי חטאת היא תמיד נקבה, וגם כשיש חטאת אחת זכר זה דווקא שעיר. ושעיר לא יכול להתערבב באשם שהוא תמיד בא מן הכבשים. יפה, שואלת הגמרא, פסח ואשם נמי לא מערב. גם הפסח והאשם, למה נתת את הדוגמה הזאת? הרי הם לעולם לא התערבבו, מדוע? כי היי בן שנה, והי בן שתי שנים. פסח חייב לבוא בן שנה, כלומר בתוך שנתו הראשונה, ואילו אשם תמיד יבוא בן שתי שנים. כבש גדול יותר, עיל. ועל כן גם פסח ואשם לעולם לא יכולים להתערב. עונה הגמרא שתי תשובות. איקה, תשובה אחת זה איקה אשם נזיר ואשם מצורע. אשם נזיר ואשם מצורע יוצאים מן הכלל ולא מקריבים אותם בן שנה אלא בן שנתיים. ובית אימה, איקה בן שנה דמיחזי כבן שתי שנים, ואיקה בן שתי שנים דמיחזי כבן שנה. יכול לקרות. יכול לקרות. על הפסח, אם אתה רוצה להביא אותו בתוך שנתו, אז צריך לדעת בדיוק בן כמה. אבל תיאורטית יכול להיות פתאום איזשהו כבש בן שנה אבל גדול מאוד, או כבש בן שנתיים קטן מאוד, ואז ממילא הפסח והשם יתערבבו, ולא תוכל לדעת מה שייך לכל דבר. זהו. אז עד כאן לגבי משנתנו, ואנחנו עוברים אל המשנה הבאה. כפי שהקדמנו ואמרנו, כל הפרק הוא לא עוסק בתערובות, אז אנחנו לא עצרנו ולא סיימנו את הלכות הערובות. כל הפרק הוא לא עוסק בדיני הערובות, אבל אנחנו עוברים עכשיו אל הסוגיה הבאה. אנחנו נתחיל אותה, כמו שאמרתי, אני צריך טיפ-טיפה לקצר. אנחנו נתחיל אותה, לא נשלים עכשיו את כל הסוגיה, בעזרת השם, נשלים אותה מחר. הסוגיה שאנחנו עומדים בפתחה היא סוגיה מאוד מאוד גדולה. וסוגיה שיש בה גם היבט מחשבתי, הייתי אומר, היבט רעיוני, לא מבוטל. וזה קשור, זה קצת מתחבר למה שדיברנו עליו לפני שלושה ימים, כשדיברנו על סברות היסוד בדין ספקס פייקה, כאשר אמרנו שחלק מהרעיון בדין ספקס פייקה זה להתרחק מן העבירה. כך הסברנו את דעת הראשונים שאומרת שצריך שלוש תערובות. מה פתאום שלוש תערובות בספקס פייקה? הרי מצד דיני רוב וכולי, ברור ששתי תערובות מספיק. צריך שלוש תערובות כי יש לנו תמיד מגמה להתרחק מן האיסור. לעשות סייג. איך אנחנו תופסים אדם שעושה איזושהי פעולה שבמקום להרחיק אותו מאיזשהו אזור אסור, דווקא מקרבת אותו ומכניסה אותו לאיזשהו ספק, לאיזשהו פלונטר. טוב, אמרתי את זה באופן קצת מופשט, בואו נראה על מה מדובר. אומרת המשנה, אשם שנתערב בשלמים. יכול לקרות ודאי, שלמים יכולים להתערב בכל דבר, שלמים יכולים להיות זכר, נקבה, כבשים, עיזים, אז כן, יש לי כבש זכר של שלמים, כבש של אשם, נראים אותו דבר, אי אפשר להבחין ביניהם, והם התערבבו זה בזה. המשנה הקודמת מה למדנו? שמה קורה כאשר מתערב קודשים בקודשים? מה עושים? קודשים כשרים בקודשים כשרים? לא? לא, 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 לא. קודש כשר בקודש כשר. לא, קודש כשר בקודש... מקריב כל אחד לשם מישהו. זה מה שלמדנו במשנה הקודמת. כשיש לך אחד פסול או בעייתי, אז צריך לראות שיסתעבו. אבל אם שניהם קודשים כשרים, אמרה המשנה הקודמת, יקרב כל אחד לשם מישהו. האם אפשר לעשות את זה כאן באשם ושלמים? כן. מה עבודת אדם של אשם?
שתיים שאין ארבע, מה עבודת אדם של שלמים? שתיים שאין ארבע, הכל בסדר. למה לא להקריב את שניהם ולומר שכל אחד יעלה לשם חובתו של מישהו? אז יש בעיה אחת שדיברנו עליה אתמול, מה היא? סמיכה. בסדר? אז אם תאמר שבאמת צריך סמיכה וסמיכה מעכבת, אז ודאי שירוע עד שיסתאהבו. אבל אם לא מקבלים את הדבר הזה, על פניו אין בעיה. ובאמת נחלקו את הנאים. השם שנתערב בשלמים. רבי שמעון אומר, שניהם ישחטו בצפון. אמנם שלמים לא צריך לשחוט בצפון, אבל לא קרה שום דבר, תשחט אותו בצפון. ויאכלו כחמור שבהן. כלומר, יאכלו כמו אשם. איך אוכלים אשם? קודם כל ליום ולילה בלבד, ודבר שני, דווקא לכהנים ודווקא בתוך העזרה, כי הוא קודשי קודשים. נו, ושלמים לא יכולים לאכל לכהנים? יכולים. לא יכולים לאכל ליום ולילה? יכולים. לא יכולים לאכל? יכולים, הכל בסדר. הכל בסדר. ולכן אומר רבי שמעון, הבה ונחזור אל הפתרון של המשנה הקודמת, שאומרת, יקרב כל אחד לשם מישהו. אמרו לו, אין מביאים קודשים לבית הפסול. וזה הנושא של הסוגיה שלנו. מה זה אומר? אין מביאים קודשים לבית הפסול. האם ברגע שאני מקריב את השלמים כמו אשם, הבאתי אותם לבית הפסול? פסלתי אותם? מה עשיתי להם? עלול לגרום להם, א', להיות נותר יותר מוקדם, וב', להיות יויצא במידה ויוציאו אותם מן העזרה, כי קודשי קודשים שיצאו מן העזרה נפסלו. אבל רגע, אני לא עשיתי כלום. לא פסלתי אותם, לא פגעתי בהם. אם הכהן יהיה מספיק זהיר, אחראי ושמרן, אז הכל יהיה טוב. הוא יאכל את כל הבשר, את של שני הקורבנות, ליום ולילה, בתוך העזרה, הוא בא לציון גואל. אומרים חכמים, לא מקובל עלינו. עצם העובדה שאתה לוקח קורבן שלמים, שמותר היה לאכול אותו לשני ימים, והיה מותר לאכול אותו מחוץ לעזרה, בכל העיר, ואתה מביא אותו לתוך האזור הזה שבו הוא מסתכן, אתה מכניס אותו לטווח האש, זה כבר דבר אסור. ומה אני מעדיף? אני מעדיף את הפתרון של לראות שהסתאבו. אמרו לו, אין מביאים קודשים לבית הפסול. לעומת זאת, אם נתערבו חתיכות בחתיכות, קודשי קודשים, בקודשים קלים הנאכלים ליום אחד, בנאכלים לשני ימים ולילה, יאכלו כחמור שבהן. כמו במצב כזה, גם חכמים מודים לרבי שמעון. למה? כי אין אלטרנטיבה. מה אפשר לעשות? יש לך בשר, אתה לא יודע איפה בשר הקודשים, בשר האשם ובשר השלמים. מה תעשה? תתייחס להכל, כאילו הוא בשר של אשם ותאכל את הכל ליום ולילה כקודשי קודשים. אבל זה כי אין לך ברירה אחרת. במקרה הקודם במשנה של האירוע שהסתאב, במקרה של הקודם במשנה שהתערב האשם בשלמים, אז יש פתרון אחר של אירוע שהסתאב. למעשה כמובן אפשר לתקוף את המחלוקת מרבי שמעון לחכמים כמובן בשתי הבנות. אפשר לומר שחולקים לגבי הפתרון של אירוע שהסתאבו. חכמים אומרים זה אחלה פתרון, פתרון מצוין. רבי שמעון אומר מה פתאום? זה לא פתרון, יראו עד שהסתאבו זה לא פתרון, אתה לוקח קודשים, פוסל אותם, מחלל אותם, למה? יש לי פתרון יותר טוב. אז אפשר לומר שחלקו לגבי יראו עד שהסתאבו, האם זה פתרון לגיטימי וטוב, או רק פתרון בדלית ברירה, אבל יותר נראה מכל הסוגיה כאמור, שלא נחלקו לגבי יראו עד שהסתאבו, אלא לגבי עצם הסברה הזאת של אין מביאים קודשים לבית הפסול. כלומר, רבי שמעון אומר, גם אני מודה שלא לפסול קודשים, אבל לא פסלתי אותה, מה אתה רוצה? תהיה זהיר ואחראי והכל יהיה טוב. חכמים אומרים, עצם העובדה שאתה נכנס לתוך האזור המסוכן, כבר זו בעיה. מה החידוש הגדול של הגמרא? החידוש הגדול של הגמרא, נראה משהו עוד משפט אחד ונעצור, החידוש הגדול של הגמרא הוא, שבאמת לא מדובר על מחלוקת שממוקדת לעולם הקודשים, אלא מדובר על מחלוקת רחבת היקף. תנא תנא קמא דרב, שביעית אין לוקחים בדמי התרומה, מפני שממעטין באכילתה. כלומר, שביעית אין לוקחים בדמי התרומה. מה זה בדמי? מה זה דמי שביעית? הרי אסור לעשות סחורה בפירות שביעית. תשובה, אסור לעשות סחורה בהיקפים גדולים, אבל יש סחורה שמותרת. למשל, מותר למכור מזון שלוש סעודות וכן הלאה, אבל הפירות, הדמים נתפסים בקדושת שביעית. מה הדין דמים שנתפסו בקדושת שביעית? שכל דבר שאני קונה בהם, חייבים לאכול אותם כפירות שביעית. ומה מיוחד בפירות שביעית? שפירות שביעית צריך לעשות בהם ביאור פירות שביעית. כאשר קלה לחיה מן השדה, קלה לי והמתך מן הבית וצריך לבאר את פירות שביעית. אז לי יש כסף שהקדוש בקדושת שביעית וכל פרי שאני אקנה בכסף הזה יתקדש גם כן בקדושת שביעית. ובכן מדובר על כהן שנזדמנו לו כספים של שביעית, האם מותר לו לקנות בהם תרומה? מה יקרה לתרומה הזאת? תהפך להיות כדין קדושת שביעית, דהיינו שצריך לבאר אותה בזמן הביאור. אבל תרומה יש דין של משמרת תרומותיי, צריך לשמור עליה? האם יש כאן בעיה או אין כאן בעיה? תנא תנא קמא דרב, שביעית אין לוקחים מדמי התרומה, מפני שממעטין באכילתה. אתה פוגע באפשרות לאכול את התרומה הזאת
לאורך זמן. אמרו הרבנן כמד רבה, ואמרו והסבירו שהד לא כרבי שמעון. די כרבי שמעון, האמר מביאים קודשים לבית הפסול. וזה כאמור החידוש שהגמרא כורכת בין השאלה לגבי פגיעה בקדושת תרומה, לבין הפגיעה בקודשים קלים שאתה ממעט באכילתה, וממילא אתה רואה כאן שהשאלה הזאת היא שאלה כללית. אמר להו, אפילו תמר רבי שמעון, הנמי לדיעבד, לכתחילה לא. כלומר, גם אם תאמרו שהדין הזה הוא דווקא כפי רבי שמעון, גם אם צודק רבי שמעון במשנתנו, שאפשר להביא קודשים לבית הפסול, זה דווקא בדיעבד. בדיעבד שמה? מה קרה במשנתנו? הם כבר התערבבו. ואז זה חוזר לשאלה שאמרתי מקודם, אז האם הפתרון של לראות שהסתעבו הוא פתרון טוב ולגיטימי או לא? והתשובה היא שרבי שמעון אומר, במצב כזה זה לא פתרון טוב. עדיף להביא, עוד פעם, אני מדגיש פעם שלישית, זה לא שאני פוסל אותם, זה שרק אני מכניס אותם לאזור או למקום שיוכלו להיפסל. אבל אומר רבי שמעון, האופציה הזאת עדיפה. במצב של פירות שביעית, של דמי שביעית, תעשה מה שאתה רוצה. אתה יכול לעשות כל דבר עם הדמים האלה. אתה לא חייב לקנות דווקא תרומה. ולכן במצב כזה, אולי גם רבי שמעון יודע שמותר לעשות בהם כל דבר. זהו, אז אנחנו נעמוד כאן.